טוב, תקשיב בן, זה לא יכול להיות ככה עם הפרות שלך והחיות שלך, הם נורא מציקים לי בלילה. אבל אני מכרתי את הפרה שלי, שחטתי אותה, מכרתי את הבשר, והבאתי לך. אז מי עושה? פקק כל הלילה. זה תרנגול, מה אני אעשה? אז תרצח אותה ותעשה אתה יכול לעשות לי חזה עוף? אני אוהב אותו. חזה עוף, אני אעשה לך, אין בעיה. כיף, יאללה, עם הרבה פפריקה. אין בעיה. ניפגש. יאללה. רגע, עצור. מה עושים לגבי ניטאי, מה עושים? ניטאי. כאילו אני אומר... אני לא בטוח, אני לא יודע. אני פשוט ניקח סתירה, אני אצא יום אחד, נחפש אותו. מה זה? פולש! רגע, נראה מוכר. רגע, אתה מכירים? תרקדי לי יוניקורן. לא, אני לא מכירים. אתה in the game. לא, זה לא. אני ניטאי. אתם שכחתם אותי בים, ואני אלרגי למים. אתם יודעים את זה שאני אלרגי למים. in the game אלרגי למים. לא, זה ניטאי. אתה עם הכתר, יש שם נקניקיה, עוד מעט אוכלים שם נקניקיה, אתה רואה? הולכים לאכול שם נקניקיה. לך תציל. כל המציל נקניקיה כאילו הציל דוכן המבורגר. נו. איפה הנקניקיה שהוא דיבר עליה? איפה הסתום הזה? מה איתו? מה זה מדברים עליי? הילד סתום. תראה מה הוא בנה, הוא בונה מכוער. הוא לא יודע לשים גדרות בכלל. גם נכון. טוב, מה זה המקום הזה? תתחיל להסביר לי. לא יודע, הגענו... מסתכל, בוא נעשה כאילו אנחנו נותנים כיפים. היי, כיף! טוב, בנקניקיה שם בסכנה! אתה שריד חדד? לא. טוב, אני אסוסי בן לגבי הפרה? אני שריד מחדד. את יכולה לשיר איזה משהו? לא משנה, לא אוהב שריד מחדד. טוב, לגבי התרנגולת אני אציל לה את הנוצות, טוב נתראה בן. בביי. אפשר קצת אוכל וכולי פריחה, יש לכם פה רופא או משהו? קח טיפה אוכל, קח. תודה כפרה. אני עצרתי אותך. קח גם את הסטקים האלה. טוב, קיצור, המטומטם הזה, הוא לא יודע לבנות, הוא בונה מכוער. הגדרות שלו, מה זה? הוא שם גדרות. טוב. קיצור, לא יודע מה יש לו. מה זה העולם הזה? למה אין פה אש? אני חייב אש. שתוק. מה הוא משק? קוויתי דתי. רגע. אוכלים שם נקניקיה, תסתכל. הנה נועה קירל, היא בפסטיגל! יש נקניקיות שם, אוכלים שם נקניקיות. היא בפסטיגל! אבל זה נועה נקניקיה? נועה קירל אוכלת נקניקיה. אני חייב סלפי מהפסטיגל! קיצור. כן, דבר. אז הגענו למקדש הזה, ופשוט נכנסתי, ופתאום אלוהים התחיל לדבר עליי, איתי, לא עליי, איתי. אני אתחיל לחיות, אני יכול להתחיל, מה עושים בעולם הזה? שורדים אחי, לא אכפת לי, מה עושים בעולם הזה? צריך לשרוד אחי. מה שורדים? אני צריך עכשיו לחצוב עצים? כן אחי, מה אני אעשה? אני אמור לעשות ככה קליק, ואז יש לי את כל מה שאני רוצה. גם אני ניסיתי, זה לא עבד לי. זה כנראה רק אלוהים יכול, אבל בסדר. בסדר, טוב. לילה טוב. מעבר דירה הזה, מה זה קשה? וואלה, נמאס לי, אין לי כוח, לא עושה בית, יאללה, אין לי כוח, לא עושה. לי. מה עכשיו, טלפונים? לי. בוא נראה רגע. כן. שלום, מדברת דרורית מעולם הטלפון, עם מי אני מדברת? עם בניז. שלום בניז, אני שמעתי אתה עובר דירה. נכון. ולעבור דירה זה קשה, והדבר הכי קשה בזה זה שאין לי אינטרנט לשחק קנדי קראש. וואלה, איך יודעת? כי אני עובר דירה. אני לא מאזינה לך לטלפון בכלל. אוקיי. אז ככה, אני רציתי להוציא עליך את חבילת המעבר דירה שלנו. אוקיי. אינטרנט איתך לדרך, ככה זה נקרא חבילה. מה שקורה זה שבהתחלה של הבנייה והמעבר של הדברים, אתה תקבל אינטרנט של 150 ג'יגה בייט. וכשכל הפרויקט יסתיים ויהיה לך בית מושלם, אז אתה תקבל 500 ג'יגה בייט אינטרנט אלחוטי. אם תרצה תעבור לסיבים, שזה 1000 ג'יגה בייט. וואו. איזה אינטרנט יש לך? רגע, אני לא יודע, אני שואלת אשתי. ממי!
כן. איזה אינטרנט יש לנו? אין אינטרנט, אני רוצה לשחק על מגרש, לא יכולה לשחק על מגרש, למה? כי אין אינטרנט. בסדר. אין לנו אינטרנט. טוב, אז האם תרצה לעבור לחבילה שלנו? לקנות את החבילה שלנו? לא, אז לא צריך. טוב, תודה רבה, להתראות. למה להתראות? כי אתה לא רצית. לא, אני כן רוצה, פשוט אשתי חופרת לי. אז טכנאי יישלח אליך בשבוע הקרוב. אין בעיה. שלום, אתה בניז? כן, אני בניז. שלום, שלחו אותי מחברה עולם האינטרנט. כן. אני באתי לראות את השטח, פה זה בית? פה זה הבית? כן, פה זה הבית. כן. אוקיי, אני מחפש דרכים. דבר ראשון, אנחנו צריכים למצוא דרכים איך להעביר את האינטרנט הסיבים. אני רואה כמה, אולי המים יכולים לפגוע בזה, אולי. האינטרנט האלחוטי, מה אתה אומר פה האינטרנט יהיה אלחוטי? לא, אי אפשר, זה פה... למה? יהיה פה את בניז ביץ'. החוף של בניז, כמו החוף של מוש? כן, רק יותר טוב. אז אני רואה, אתה רואה שם גבעה? שם נוכל להתקין אינטרנט אלחוטי. מצוין, אפשר. נעביר את זה. טוב, אנחנו נתחיל בעבודות עוד מעט. תודה רבה, להתראות. ביי. תזכור לדייג אותנו 5 כוכבים באפליקציה. אין בעיה, אני נזכור. ביי. איגור, תכתוב. אין בעיה, ביי. להתראות, שיהיה לך לילה טוב. ביי. אז מה קורה כפיות שלי? כאן בניז, הכפית הכי גדולה ביוטיוב. למה ככה? ולמה? ניתן להגיד לכם עוד. כפית זה מונח פיזיקלי למשהו שאוכלים איתו, ובן אוהב לאכול. בדיוק. אז סיימתי את המסע, יש לנו פה את כל זה, זה כל מה שהשגתי, כפי שראיתם. עכשיו אני אראה לכם, נבנה, אבל בואו נראה לכם, הנה, אורי פה
שלום. תגיד שלום. כן, שלום, אתה זוכר, בונז'ור, כמו סבא, כמו תטפל, תאכלו את זה, מה? בונז'ור, כמו סבא, כמו תטפל, שבמנסים לנו. זה מצחיק אותי. אתם זוכרים, בפרק הראשון היה לי בית על העץ? אין בית על העץ. אין בית על העץ. היה בית? אין עכשיו. לך תראה להם. הנה אפילו אורי אומר שאין. אין בית, נגמר. אני עכשיו בונה לי מערה. אני הולך להיות מפלץ. זהו. לא. לא? למה? אוקיי. אני פה עם אורי. אחרי שסיימתי, הוספתי פה את זה. אל תייחסו על זה שזה מכוער. או את זה. עוד אחד פה ועוד 4 שם. מה שהספקנו לעשות עוד. ניטאי עשה את הבית שלו, אני מניח, אבל הוא עדיין לא סיים. כן, תתקל. טוב, כפיות שלי, זהו, ככה נגמר הפרק. אני פה עם אורי וואף. סתם. תעשו לי לייק סבב ותפעילו את הפעמון. כן, גם לי. כי אם לא אני אבוא לכם בלילות. גם אליו, גם לי. כן, מה קרה לי? אני אבוא לכם בלילות. לא יודע מה יקרה. אבל נשמח, נכון? אנחנו נשמח. אתה שם זה שאוכל. שעדיין לא עשה סבא. בלילה, כן, תדאג לנעול את הדלת. אתה יודע איזה מפחיד אני אבוא ולא יהיה נעים. כן. מה זה מפחיד? אין קטשופ, יש דם. אין חרדל, יש פיפי. לא, זה לא טוב. לא. בסדר, כן, חרדל, פיפי. יאללה, בסדר, פיפי. אז יאללה, ביי חברים, שימו סתם. אני אגרום לך להרטיף במיטה. כמו ילדה קטנה בת 4. תן לי ביי. יאללה, ביי.